גם לחשוב על זה פה, אז אני גם לא יכולתי לחשוב על מה שמסביב. אבל אתה אומר, אני יכול לחשוב על מה שמסביב. אז אני אומר לכם, אתה יכול לחשוב על מה שמסביב, זאת אומרת שיש לך את היכולת לא לחשוב על מה שאתה רואה. לא, אני לא יכול לחשוב, אני מחויב לחשוב על מה שמסביב, לא. אני מחויב, גם על זה אני מחויב. בשביל לחשוב על שולחן, אני מחויב לחשוב על שולחן, ומחויב לחשוב על כל מה שהוא לא שולחן. ואם אנחנו רוצים להרחיב את זה, אז אתה גם בו זמנית מחויב לחשוב על לא יודע מה יש פה. כן. לא, אם אתה אומר, אז אני רואה את השולחן, אני מחויב לחשוב עליו, מחויב לחשוב על מה שמסביבו, זאת אומרת שאני גם מחויב לחשוב על זה שאני לא יודע מה יש פה, כדי לדעת שיש פה שולחן. זה עבוד החוויה הזאת, מה אני אעשה? לא, לא, אני רוצה להסביר עוד פעם. יש, אני מחויב לחשוב על השולחן, מה הוא אמר? אני אומר לו, תבין שזה סובייקטיבי, יכול להיות שמבחינה אובייקטיבית, יש פה הכל. הוא אומר, לא, אני רואה ככה זה. אבל אם באמת כשהיית רואה, המחשבה שלך הייתה נעולה על זה, לא היית מבין את המשמעות של הדבר. אני רציתי להוביל אותו, כל אחד הבין מה שהבין, למזלי הגדול זה לא אכפת לי. אני לא הבנת, לא הבנת, הבנת, לא הבנת, כן הבנת, מחויב, אפשרי מה שאתה רוצה. עזוב, אתה בחור חכם, לי אין שאלות. עכשיו, לא, סתם, אני לא יודעת. אבל אף על פי כן, רציתי לראות לכם משהו. הוא נתפס לי לקטע של, אל תגיד לי... אל תגיד לו אובייקטיבי סובייקטיבי. אני רציתי להראות לו שאם הוא באמת היה חווה את זה כאובייקטיבי, דהיינו כדבר שקיומה מחויב, אז הוא לא היה יכול לדעת מה יש פה. עכשיו אנחנו... כן, כן, אבל... בסדר. השאלה, ואם אתם תקראו את הספר, כי אתה תבין שמה אמרנו, שהמשמעות של הדבר נגזרת משאר המשמעות של סביבו. וכל המשמעויות כולם נגזרות משום דבר. זה נכון שאתה חושב על זה, אתה חושב על המסביב, אבל אתה גם חושב על השום דבר. ומהצד של השום דבר אין שאלה, ומהצד של הדבר הסופי יש שאלה ואין תשובה. יש לי כל מיני דברים. בשאלה ששאלתי... הבנו.